זה שבועיים לדיון ההיסטורי בבגץ בהרכב מלא של 15 שופטים על העתירות נגד חוק הסבירות. הערב אנחנו חושפים מפגשים חשודים שמתקיימים ביממה האחרונה, בהם מעורבים שופטי העליון יצחק עמית, עוזי פוגלמן, גם שופט העליון בדימוס מני מזוז, ואחד העותרים הבכירים, ראש השב"כ לשעבר יובל דיסקין. מיד תראו את התמונות ותשמעו את הקולות. מוטי קסל כתבנו, אתה עם הפרטים, החשיפה המטרידה הזאת, שריח חריף של ניגוד עניינים לכל הפחות עולה ממנה. תראה שרון, היום יובל דיסקין, ראש השב"כ לשעבר, ואחד העותרים, נגד החוק לצמצום עילת הסבירות, מגיע לבית המשפט העליון להיפגש עם השופט לשעבר מני מזוז. הוא מסתובב שם ליד לשכות השופטים. אותו מזוז שמחזיק בלשכה מתוקף אותו שופט לשעבר בבית המשפט העליון, כאשר שרון, אותו מזוז נפגש אתמול בבית קפה בירושלים עם שני שופטים מכהנים, השופט יצחק עמית והשופט עוזי פוגלמן. אנחנו מיד נראה את התמונות של על המסך. כמו שאמרת שרון, כן. נזכיר, שני השופטים הללו אמורים לשבת בדיון הזה בעוד שבועיים בדיוק. הנה כאן. ולדון בעתירות. כאן אנחנו יכולים לראות את השופט יצחק עמית בגבו. מולו את השופט מני לשעבר, מני מזוז, ובצד שמאל עוזי פוגלמן. כאן רואים יותר ברור את מני מזוז. כאשר אותו יובל דיסקין שנפגש היום עם מני מזוז, החיבור הזה עם העתירות ההיסטוריות והדרמטיות הללו, שרון, אנחנו לא יודעים בוודאות מה נאמר בפגישות הללו, אבל לפחות הציר הזה, החיבור, מעלה לכל הפחות שאלה בדבר ניגוד העניינים של החברים הללו, ואת הדבר הזה אנחנו צריכים כמובן להביא בפני הציבור. אז אלה התמונות מהמפגש אתמול בירושלים, נבקש מספי הבמאי להראות אותן שוב, וכמה שעות אחרי שנערכת הפגישה הזאת בין שני שופטי עליון שידונו בעתירת הסבירות בעוד שבועיים, לבין פגישה נוספת, מני מזוז שיושב כאן פוגש את יובל דיסקין, שהוא אחד העותרים הבכירים, נזכיר, ראש השב"כ. כן, ומסתובב היום גם בבית המשפט העליון ליד לשכות של שופטים אחרים שדנים בעילת הסבירות. פנינו לשופט, פנינו ליובל דיסקין, הוא מגיב בתגובה, הצחקתם אותי, אולי אנחנו... תכף נראה את התגובה שלו. בואו קודם נשמע את השופט לשעבר מני מזוז, הנה ככה עונה לנו בשיחת טלפון היום, שימו לב. הלו? כן. מר מזוז, מה שלומך? מי זה? זה שרון, סליחה שאני ככה מתקשר פעם אחרי פעם, אני פשוט חייב מילה איתך. אני מבין שהיום פגשת את יובל דיסקין. לא, אני מצטער, אני לא רוצה להתייחס. רגע, אבל אתה לא יכול שלא להתייחס. אני שואל אותך. אני יכול, אני לא רוצה להתייחס, ואני לא חייב להתייחס. אבל אתמול פגשת את פוגלמן ועמית. מה זה משנה? והיום פגשתי את אשתי, מה זה מעניין אותך? מה זאת אומרת? אתה לא מבין את הבעייתיות? אין לי מושג על מה אתה מדבר. על מה דיברת עם דיסקין? אני לא חייב לך שום דין וחשבון את מי פגשתי ועם מה דיברתי. תודה לך ושלום. אבל תגיד לי רגע על מה דיברת. כן, כאן הסתיימה השיחה. יובל דיסקין מוסר בתגובה, וואו, סקופ אדיר, הצחקתם אותי. ויש לנו גם את תגובת השופט מזוז, כפי ששמעתם בהקלטה. לא הגיעה תגובה רשמית עד לרגע הזה. פרשננו יעקב ברדוגו, קצת מוזר חוסר הזהירות של מני מזוז וכל המעורבים שנפגשים, לא? ערב טוב, שרון. קצת מוזר, אני אומר, חוסר הזהירות של כל הנפגשים, לא? זה לא רק חוסר זהירות, אני הייתי אפילו לוקח את זה לכאורה למשהו יותר מורכב. אין ספק שבית המשפט העליון נמצא כרגע במלחמה, במלחמה הגדולה ביותר שלו, ואני לא אתפלא אם יש קשר בין שתי הפגישות, בין הפגישה של מזוז, שבעיניי טעם לפגם עם אחד מהעותרים המרכזיים בתוך בית המשפט העליון, בתוך לשכות השופטים, יום או יממה לאחר שמזוז נפגש עם פוגלמן, עם עמית, שניים מתוך הרכב ה-15 שאמורים לדון. מי שחושב שאין פה איזושהי אפילו לזות שפתיים, אפילו איזשהו מסגרת שאסור לה להתקיים, אבל אנחנו מכירים, את מזוז, יודעים את פסיקותיו, מכירים את דעתו. מזוז הוא הסמן המרכזי של הפרוגרסיביות בבית המשפט העליון היה. היום עמית מחליף אותו. לזות שפתיים היא בעיניי המעט שאני יכול להגיד על שתי הפגישות האלה, אתמול עם פוגלמן ועמית, והיו שם עוד אנשים, רק שאנחנו לא מצליחים לזהות אותם, והיום, אם לא פחות ולא יותר, עם אחד העותרים המרכזיים, איך אומרים? בעיניי רואים לכם.
מה, תחדד את הבעייתיות, יכולים לטעון לפחות מזמור? גם הסמיכות וגם הפגישה, מה פתאום שעותר מרכזי בעילה מאוד מאוד חשובה, נפגש עם שופט, מגיע לבית המשפט העליון, יושב עם שופט עליון לשעבר, מה הוא מנסה להעביר מסרים, לדעת מידעים, להבין, הפגישה הזו הרי לא סתמית, ואם היא סתמית, אז אנא שיצא פרוטוקול מסודר של הפגישה הזו, ואני הייתי גם דורש היום בשם חופש מה שנקרא הגילוי הנאות, את כל הפגישות של השופטים לשעבר שיושבים שם, של העוזרים למיניהם, עם העותרים, הרי אנחנו מכירים, אמר השופט מלצר, שהוא היה מתאם, לא פחות ולא יותר, עם התנועה לאיכות השלטון, הגשה של עתירות, ואפילו בקריצת עין, ידיעה מה תהיה התוצאה. בית המשפט העליון מאבד פעם אחר פעם את הלגיטימיות שלו להכריע בנושאים כבדי משקל, כשבעצם יש להם פוזיציה ועמדה פוליטית יותר מכל דבר אחר, בוודאי לא משפטית. שמעת את התגובה של מזוז, הוא אמנם לא אומר את זה, אבל הוא יכול לטעון שהוא יכול להיפגש עם מי שהוא רוצה, הוא כבר לשעבר, אתה יודע, אולי הוא משוחרר מכל התחייבות או עניין כזה או אחר. קודם כל, יכול לטעון ולהגיד את זה, אבל אתה יודע, הפגישה היא בבית המשפט העליון, בלשכה, מי שמכיר את זה, איפה הלשכות של השופטים. בוא נגיד, אני לא מאמין שהיו מקבלים מישהו אחר לפגישה שם, כשהוא מגיע לשם והולך בלשכה, בתוך בית המשפט העליון, אל המשרדים האלה, קצת, איך אומרים, זה נראה רע, אבל בעיניי זה גם רע, לא רק שזה נראה רע, זה רע. אני לא קונה את השתיקה הזו, ואנחנו גם מכירים מימים עברו, ואני אומר עוד פעם, השופט מלצר לימד אותנו שיש קשר ישיר בין תובעים, בעיקר בעתירות שכאלה, לבין שופטי בית המשפט העליון, רע מאוד בעיניי נקודת שפל שבית המשפט העליון מגיע אליו, ואני רואה את התגובה של מזוז אפילו במידה רבה חוצפנית מאוד.